תכירו את נדין, היא כבר התחילה לנקות את הבית יום אחרי פורים. כמוה יש עוד הרבה שמתחילים לשפשף, להבריק ולנקות את הבית לקראת חג הפסח שהולך ומתקרב. אנחנו מתחילים כבר לעשות סדר בתוך הארונות, במגירות, להוציא את המיותר. לקראת החג צריך להכשיר את הכל מחמץ, ובמילים אחרות להוציא את כל הזבל החוצה. וזו כמובן הזדמנות מצוינת להתחדש. אנחנו אוהבים להתחדש בפסח. אז או שאנחנו צובעים מחדש מקומות, או שאנחנו קונים דברים חדשים כמו התנור עכשיו שהזמנו. זה כיף. אנשים מחדשים, זה תקופת החידוש. פסח להבדיל מראש השנה היא בהרבה יותר התחדשות, החלפה של כלי בית, החלפה של רעיתים בבתים. אז הכל מכל בעצם בחנות בתקופה הזאת, אנחנו מרגישים שיש התעוררות בתקופה, בכל המחלקות. מסתבר שהשנה הטרנד החדש הוא מוצרי גינון וריאות. יותר ויותר אנשים קונים מוצרים ומחדשים את הגינה והבית. וזה לא כולל את המוצרים הסטנדרטיים שבדרך כלל קונים, סכום, מחבטות וכלים למטבח. רוב הלקוחות מתמקדים בדברים שהם יותר לגינה בגלל תחילת העונה הזו, בעצם בדיוק תחילת עונת הקיץ, אנשים משדרגים, משנים את הסטים בגינה, את כל הריהוט גן שיש להם, גרילי גז וכדומה. עם בוא האביב יש איזושהי תחושה של התחדשות. האביב נותן גם באיזשהו סוג של ריח שאתה הולך ברחוב וכאילו אתה אומר יאללה חדש. אנחנו קונים יותר כלי בית, מוצרי ניקיון, חידוש של הארונות, אולי צבע ושמשייה במרפסת. החנויות השונות מנצלות את האטרף לחידוש, ועבורכם המבצעים כבר התחילו, ויש שיגידו שמשתלם לקנות לפני החג. בתקופה הזאת יש מבצעים ברוב המחלקות, מבצעים מאוד אטרקטיביים. אז כאן יש לנו בעצם מחמים. כל המחמים במבצע עכשיו, כל הגדלים ב-200 שקלים. אני אמיצה לכולם תמיד לקנות לפני חג, כי זה יותר זול. אם כבר חזרנו לנדין ולניקיונות, בואו לא נשכח שני דברים פשוטים. מוצרי הניקיון עולים כסף, המנקה עולה כסף, ואולי החג הזה, בשונה מחגים אחרים, עולה יותר. מרגיש שאם את רואה את הסל מאחורה, אז את רואה סל מלא, וזה הדוגמה שפסח בשער. מה שצריך לקנות כחומרי ניקיון, או מוצרי חשמל, מה שצריך, אז קונים. לפני הפסח זה מוצרי ניקיון, יומיים שלושה לפני החג עצמו מתחילים הקניות של האוכל, ובכל המועד זה יש רגיעה. האימהות של היום נאלצות לוותר על עזרה מהבית. הילדים הרי בעיסוקים שלהם. כל אחד עסוק בעניינים שלו, חדר כושר, עבודה, זה נכון שהם עובדים ולומדים, אבל בהחלט שהם יכולים יותר לעזור. לנקות ולקנות, או במילים אחרות, מחירות לעבדות.